ערב טוב, רבותיי. אנחנו השבת בפרשה, אנחנו מזכירים קריאת שמע, והיה עם שמוע. בתוך קריאת שמע יש והיה. יש פסוק שם, כתוב שם, תראו, ולעובדו בכל לבבכם. זה אנחנו אומרים בקריאת שמע. הגמרא... תגיד. ברכה בצרה. רוח השם תלכנו ויפה אותך. בכל רם. בדריה בת? בדריה, רוח השם תכננו בגן עדן. והם בכל מכן יצאו. אנחנו, רבותיי, השבת בפרשת עקב, יש חלק מקריאת שמע. שם פסוק הוא עובדו בכל לבבכם. הגמרא שואלת על הפסוק הזה, מה פירוש המילה ולעובדו בכל לבבכם? ולעבדו זה לעבוד. לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלב. הגמרא שואלת, איזוהי עבודה שבלב? מה זה נקרא עבודה שבלב? אנחנו לא מכירים עבודה שבלב. יש עבודה בידיים, יש ברגליים, יש באוזניים, אבל עבודה שהגמרא שואלת, שמעת עבודה שבלב, ועבדתם את השם אלוהיכם בכל לבבכם? זה השאלה של הגמרא. הגמרא אומרת, איזוהי עבודה שבלב, הווה אומר זה תפילה. תפילה זה עבודה שבלב. זאת אומרת, תפילה זה עבודה. ואדם שמתפלל, בעיקר התפילה זה תפילת 18, התפילה עצמה, צריך אדם באמת לכוון מה הוא מוציא מהפה. כשהוא אומר ברוך אתה השם, מי זה ברוך? הברוך זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מקור הברכה. כשאדם אומר ברוך אתה השם, מזכיר שם השם, אם זה אדנות, הוא צריך לכוון. מי זה האדון הזה? הוא אדון הכל. הוא היה, הווה ויהיה. כשאומרים אלוקים, צריך לכוון. מי זה האלוקים? הוא תקיף, הוא בעל היכולת. או אם אתה, הוא, אין דבר כנגדו. זה, כשאדם מתפלל, כל מילה ומילה הוא צריך להתפלל, זה נקרא עבודה. כי ככה לקרוא את הטקטק לעבור, זה לא... שזה התורה קוראה לזה, הוא לא עובדו. התפילה זה עבודה. חז"ל אומרים, כשאדם מתפלל, רבותיי, אדם בתפילה שלו, הוא יכול לעשות הרבה דברים. לקרוא שערי שמיים, זה הכוח של התפילה. לקרוא שערי שמיים הוא יכול לעשות את זה. כתוב אצל לאה, רחל ולאה, כתוב שבעיני לאה, היה נשים של יעקב, בעיני לאה רכות. הגמרא שואלת, מה זה רכות? הוא אומר, עיני רכות, העיניים שלה, הריסים שלה נפלו, לא היה לו ריסים. למה? מה קרה? למה? העולם היה אומר שיעקב, יש לו, יעקב, יש לו שני ילדים, נכון? יצחק, יש לו שני ילדים. עשיו ויעקב. ולבן, יש לו גם שתי בנות. אחת, רחל, ומי לאה? אמרו, הגדולה לגדול, לאה למי לעשיו, והקטנה לקטן, ויעקב לרחל. לאה הייתה בוכה, מה פתאום? מה, עשיו הוא רשע? מה פתאום אני פול בחלקו? הייתה יושבת כל יום בוכה ובוכה ובוכה, עד שהריסים של העיניים שלה נפלו, שזה כתוב, ועיני לאה, עיני לאה רכות. זאת אומרת, ומה בסוף קרה? בסוף היא זכתה, לאה התחתנה, מכוח התפילה שלה, היא התחתנה הראשונה. עם יעקב, ולה היה משפחה גדולה, למה? כל זה בזכות התפילה. תראו, מה יכול לעשות תפילה? אנחנו בפרשת השבוע שעבר קראנו, והתחנן אל השם. משה רבנו מתחנן, על מה הוא מתחנן? מה הוא רוצה? משה רבנו, והתחנן, זה תפילות. הוא התפלל כמו והתחנן. כמה זה והתחנן? אם תספור, זה 515, האותיות של והתחנן. 515 תפילות משה רבנו מתפלל, למה? הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל. אנחנו לא יודעים איזה זכות יש לנו שאנחנו דורכים כאן בארץ ישראל. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ ישראל. הבנת? ולנו נמצאים פה, יש כאלה בורחים מהארץ, איזה זכות זה להיות. אדם שהולך ארבע צעדים בארץ ישראל מקיים מצווה. בארץ ישראל, תראה מה זה אחד. משה רבנו מתפלל ומתפלל ומתפלם. למה? הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך תעצום. הקדוש ברוך הוא, כי התפילות של משה רבנו לא צריכים הרבה. כשמרים הייתה מצרעת, משה רבנו אמר חמש מילים וריפא אותה. אל נא, רפא נא לה, התרפאה. ופה משה רבנו מתפלל 515 תפילות. מה קרה? מה התפילות של משה? וחוץ מזה, אם השם לא רוצה באמת להכניס אותו לארץ, בהתחלה היה אומר לו, רב לך, למה הוא נתן לו להתפלל? אלא חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא באמת, לא משה לא ייכנס לארץ, אבל הוא רצה לשמוע את התפילות של משה רבנו. התאווה לתפילות של משה רבנו, משה רבנו מתפלל, לשמוע עוד תפילה ועוד תפילה. שהוא פחד, הקדוש ברוך הוא, זה משה יכול לקרוא כלי בשמיים, הוא עצר אותו, עד כאן רב לך. תראו, מה זה כוח של תפילה? כתוב, כשאדם צריך משהו, קודם כל יתפלל לקדוש ברוך הוא. הבנת?
תתפלל ותבכה, והקדוש ברוך הוא יושיע אותך. אין דבר כזה. התפילה, יש לה כוח חזק מאוד. היה בית ספר בבני ברק, זה נקרא בית ספר אור החיים. היה שם לומדות, היה שם למעלה מ-2,000 בנות בפנימיה. מי המחזיק את זה? מי היה שם הרב? הרב משה פרדו. הוא היה שם יהודי שהוא החזיק את הפנימיה הזו. זה בדיוק הבית ספר, זה רחוב שלם של פנימיות שם, זה בדיוק ליד בית החיים של בני ברק. היה לו גם הרב, היה לו גם קופת הכנסת כלה. זה היה מוסד לבנות. יום אחד, הוא היה מביא גם לבנות, גם היו מתחתנות, אלו שהיו יתומות והמצב זקוק, הוא היה גם עוזר להם בחתונה. יום אחד הוא יושב במשרד, קראתי השבוע, נכנסה אצלו בחורה אחת שלמדה אצלו, קלה, היא אומרת, הרב, כנראה הייתה יתומה, אין לה אפשרות, היא עומדת להתחתן ואין לה כלום. הרב שמע אותה, אמר לה, כואב לי, אבל מה, הקופה ריקה. הקופה של הגמילות חסדים היא ריקה. הבחורה הזו, כאב לה, התחילה לבכות. הרב ראה אותה בוכה, הרב ראה אותה בוכה, אמרתי, שמי, בואי, את יודעת מה נעשה? בואי שתינו נתפלל לקדוש ברוך הוא ומקבל שיהיה. נתן לה תהילים, אמר, אל תקראי ואני אקרא. שתיהם קראו תהילים, הוא קמד ובכה ובכה. תוך כדי שהוא קורא בתפילין, מתקשר אליו איזה עשיר אחד. אמר לו, הרב פרדו, יש לי כסף להכנסת כלה, איזה סכום כסף גדול. יש לך למי לתת? אמר לו, כן, תבוא לכאן, יש לי פה בחורה. תראה מה זה כוח התפילה. בתוך התהילים, הקדוש ברוך הוא שמע לו. תראה, הצדיק הזה, הרפרדו, תראה מה זה. הוא בעצמו כותב, כשעמדתי במצבים קשים, רק תפילה. שזה אני אומר, התורה באה ללמד אותן, אין כוח יותר גדול מתפילה. רבותיי, מחר בלילה, יש, נקרא, ט"ו באב. ט"ו באב, מה זה ט"ו באב? 15 באב, הגמרא במסכת תענית אומרת, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב. ט"ו באב, ט"ו באב, מחר בלילה, יום רביעי זה ט"ו באב. אז מחר בלילה זה ט"ו באב. הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב. מה היה בט"ו באב? מה? אני אגיד לך, היה כמה דברים, אבל דבר אחד אני אגיד לכם. כשעם ישראל הגיע, יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא, הם רצו, כמו שאמרנו, הם ביקשו לבוא, לכנס מרגלים, רצו לרגל את הארץ. לא הייתה כל כך הסכמה עם השם, זה, אבל משה רבנו נתן להם, כנסו. כשחזרו, מתי הם חזרו? הם חזרו בליל תשעה באב. הם חזרו וסיפרו על הארץ, הוציאו דיבה רעה על הארץ. אמרו, ארץ אוכלת יושביה. כל ישראל התאספו. מה אמרו? ככה, משה רבנו, מה אתה לוקח אותנו לשם? כשזה יצאנו, התחילו לבכות על חינם בחו. בחו על חינם כל הלילה, זה היה בליל תשעה באב. אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר, משה תגיד להם, הם בחו על חינם, לא האמינו לי? כל אלו שעכשיו נמצאים פה, היו שם 600,000. כל ה-600,000, הם מגיל 20 ומעלה, הם לא ייכנסו לארץ ישראל. ימותו פה במדבר. 40 שנה, כל אלו, מ-20 שנה ומעלה, לא ייכנסו לארץ ישראל. למה מ-20 שנה ומעלה? בית דין של פה בארץ, אם אדם עושה עבירה, הוא נענש בבית דין של מטה, אם היה סנהדרין, הוא היה נענש בגיל 13. בגיל 13 הוא נקרא איש, אם חלילה הוא עשה איזה עבירה, דוגמה, הוא חילל שבת במזיד, הוא נענש בבית דין, בגיל 13. אבל בבית דין של מעלה, לא דנים עד גיל 20, עד גיל 20 הוא פטור, לא פשוט, מותר לעשות עבירות, לא דנים אותו. שזה, אמר משה רבנו, כאן במדבר, משם לומדים, מגיל 20 שנה, כל מי שנמצא במדבר ימות, לא ייכנס. וכך היה, 600,000 מתו, מתי? בכל ה-40 שנה. תחלק 600,000 ל-40. כל שנה הם מתו בליל תשעה באב. כמה זה יוצא 600,000 לחלק ל-40? מי פה חשבונאי? 15,000. 600,000 לחלק ל-40 ו-15. 15,000 אנשים מתו כל ליל תשעה באב. עכשיו, איזה חברת קדישה, זה יום המדבר. מי יכול לטפל בכל זה? אמר משה, רבותיי, אני לא יודע מי ימות, אז מה נעשה? כל הגברים, כל אחד הולכים לאיזה צד, כל אחד חופר לעצמו קבר, ויושן בליל תשעה באב בקבר. מי שמת בן, מי שחי יקום. ככה זה היה במשך כמה זמן? 40 שנה. בליל תשעה באב, איזה בכיות, היו לכם כל ישראל, מי יודע, מי יקום, מי זה. נכנסים, כל אחד חפר לעצמו קבר, ונכנס, יושן שם, והמשפחה בוכה, מי מייללים הכל. מייללים, משה רבנו, בבוקר, איך שהיה האור הראשון, בא אליהם, אומר, רבותיי, מי שחי יקום, מי שמת, שוכבים עליו. ובאמת, 15,000 אנשים היו נשארים בקבר. ככה זה קרה כמה זמן? במשך 39 שנים. נשארו 15,000 אחרונים.